אהלן חברים, ברוכים הבאים לאתר צ'יפון. הפעם אני רוצה להציג לכם את האזעקה שלנו עם הקונטרולר מוכן ומובנה. נראה איך מתקינים אותו. בואו נראה. מגיע עם שתי שלטים יפים. יש לו שתי חיבורים שהוא מגיע אוטומטית. פלוס מינוס. ואז בקרה ושליטה על השלט. כרגע אנחנו מכבים אותו, מנסים להדליק, האזעקה עובדת. גם אם ננסה להזיז, הוא עובד. עד שלא נבטל את האזעקה, זה לא יעבוד. כמובן ניתן לרכוש את זה אצלנו באתר.